שלום, היום נלמד את הברכה ה-17 בתפילת 18 הנקראת ברכת רצה או עבודה. כפי שהסברנו, תפילת 18 מתחלקת לשלושה חלקים. החלק הראשון, שבח להשם. החלק השני, בקשה על צרכינו, והחלק האחרון, הודיה להשם. ברכת רצה היא הראשונה מבין שלושת ברכות ההודיה. תוך כדי קריאת הברכה, ננסה לחשוב האם אנחנו מבקשים כאן או מודים, ועל מה. שימו לב גם לשורש מסוים שחוזר על עצמו 3 פעמים בברכה. רצה השם אלוקינו בעמך ישראל ולתפילתם שאה, והשב את העבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל ותפילתם באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון. השורש החוזר כאן 3 פעמים הוא כמובן רצה, ועל זה נדבר עוד בהמשך. האם תפילה זו היא בקשה או הודאה? זה יתבהר לנו תוך כדי הסבר הברכה. רצה השם אלוקינו בעמך ישראל ולתפילתם שאה. רצה מלשון ריצוי. אנחנו מבקשים מהשם שירצה בעם ישראל, ולאחר מכן גם בתפילות של עם ישראל. המשפט הבא, והשב את העבודה לדביר ביתך. בקשה שהשם יחזיר את עבודת בית המקדש לדביר ביתך, שזה קודש הקודשים. דביר מלשון דיבור, משם הדיבור של השם יוצא, ושם הייתה עיקר העבודה לכפר על עם ישראל פעם בשנה מכל החטאים שלהם. ואישי ישראל ותפילתם באהבה תקבל ברצון. אישי ישראל, אישי מלשון אישי קורבן. שימו לב, יש 2 דרכים לחלק את המשפט הזה. נקריא אותו בשני הדרכים, ואז נסביר את ההבדל. ואישי ישראל ותפילתם באהבה תקבל ברצון, או ואישי ישראל ותפילתם באהבה תקבל ברצון. ההבדל במילה באהבה, האם היא שייכת לקורבנות ולתפילה שלנו, או לקבלת התפילה על ידי השם. לפי הצורה הראשונה אנחנו מבקשים שהקורבן והתפילה שאנחנו מתפללים באהבה יתקבל על ידי השם ברצון. ואז יש כאן רמז לכך שהתפילה שלנו צריכה להיות מתוך אהבה להשם, ולא כעול עלינו. האפשרות השנייה היא שהאישה והתפילה יתקבלו על ידי השם באהבה וברצון, שהשם יקבל את התפילה מתוך אהבתו אלינו. ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. אנו מבקשים שהשם ישמח בעבודת עם ישראל. איזו עבודה? אפשר לומר עבודת הקורבנות, ואפשר לומר העבודה שכל אחד מעם ישראל עושה, שזוהי עבודת השם, עשיית מצוות, מעשים טובים, כל צורה של עבודת השם. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. במשפט הזה, הבקשה היא שנראה בעיניים שלנו את חזרת השם לציון, ברחמים. אנו יודעים שהשם יחזור לציון, אבל אנחנו מבקשים שנראה ונחווה זאת במו עינינו. וכמו שכתוב בישעיהו, כל צופייך נשאו כל יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. ומדוע ברחמים? כי הישועה תגיע. השאלה היא אם היא תגיע ברוגז או ברחמים. אנחנו מבקשים שתגיע ברחמים ובלי סבל. ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון. חתימת הברכה, השם מחזיר את שכינתו לציון. אז הברכה עוסקת בהשבת השכינה לציון, לירושלים, ובפרט לבית המקדש ולקודש הקודשים. אנו מבקשים שעבודת השם שלנו, עבודת הקורבנות וגם התפילה שלנו תעלה לרצון לפני השם. המילה רצון מופיעה בהקשר של קורבנות במקומות רבים, במשמעות של נחת השם מהקורבן. תפילה זו בנוסח שונה התפללו גם בבית המקדש בעת הבאת הקורבנות, ובה ביקשו מהשם שהקורבן יעלה לרצון לפני השם. ומה עכשיו, כאשר אין לנו קורבנות? הברכה השתנתה מעט ונוספה לה הבקשה שהשם ישוב לציון, ישכון בבית המקדש, וכן שהתפילות שלנו יתקבלו כתחליף לקורבנות. מדרש מרגש מאוד אומר, אמרו ישראל, ריבונו של עולם, בזמן שבית המקדש קיים היינו מקריבים קורבן ומתכפר, ועכשיו אין בידינו אלא תפילה. לכן עכשיו עד שיבנה בית המקדש יש לנו את המתנה הנקראת תפילה. גם בזמן שבית המקדש עמד על תילו היו תפילות, במקביל לקורבנות, ולכן המשפט ואישי ישראל ותפילתם תקבל ברצון, כולל גם את הקורבנות וגם את התפילות. כעת ברור לנו שבברכה זו מאפיינים רבים של בקשה. בקשה לקבל ברצון את הקורבנות, בקשה להשיב את עבודת הקורבנות לבית המקדש ועוד. מדוע הבקשה הזאת נמצאת בתוך שלישיית ברכות התודה? שאלה זו נשאלה על ידי הגדולים רבים בעבר ובהווה. אנו נביא את תשובת הרדווז. נקראו כולן הודאה, על שם ברכת הודאה שהיא העיקר. תדע שתקנו בה קריאה בראשה ובסופה בברכת הודאה. ולפי שהיא עיקר,
תקנו לה ברכה לפניה ולאחריה. הברכה הראשונה, רצה, כלל כל התפילה, ואחר כך נותן הודעה שהוא עיקר, ואחר כך מתפלל על השלום, לפי שהוא צריך לתת שלום כעבד הנפטר מרבו. שלושת הברכות האלו נקראו הודעה, על שם ברכת מודים, שהיא העיקר. הברכה שלפניה ואחריה הם כמסגרת להודעה העיקרית שבברכת מודים. בראשי חודשים ובכל המועד מוסיפים לברכה הזו את ברכת יעלה ויבוא, שעיקרה היא שהשם יזכור אותנו ביום זה, ויזכור את ירושלים ומשיח בן דוד. היא נוספה דווקא בברכה זו, בגלל שברכה זו עוסקת בקורבנות שהיו מקריבים, ובימים מיוחדים אלה היה סדר עבודה מיוחד בבית המקדש. לסיכום, ברכת רצה היא בקשה שהשם יקבל את התפילה, המצוות, המעשים הטובים והקורבנות שלנו, וישמח בהם. כעת, כאשר לצערנו אין בית מקדש, נוספו הבקשות שהשם יחזיר את שכינתו לציון, שנזכה לראות בשובו לציון ברחמים, ושישיב את העבודה לבית המקדש ולקודש הקודשים. שנזכה.